את השיער. נצטרך מסקים, גומיה וקליפס, בושם, אבל תסתכלו גיא, אל תקע, יש לזה באמת של החטופים. תסתכלו. אוקיי, אנחנו בינתיים את הדברים כאן. אוקיי, עכשיו, רגע, ועכשיו, טיפור שהוא שלי ויש את שלי. אז יאללה, בואו נתחיל. עכשיו דבר ראשון, אנחנו מתחילים בקרם. איפה הוא? סליחה חבר'ה. הנה, צריך קרם. נתחיל ופשוט נשים קרם בשיער. שיער שלי יהיה כזה חלק. את זוכרת 3 שפריצים. אוקיי, 3 ודי. אני צריכה לסדר לי כאן את השיער בשביל שזה, אתם מכירים את זה, שזה אמור להיות צמוד. איפה המסריק שלי? בואו אני שם עכשיו את זה, בואו תראו. יופי. עכשיו נשטוף את זה. חבר'ה שם. נשאר עוד שלי ולך נשאר עוד 2 פריצים. מיי. אוקיי חבר'ה, שטפתי. לכל מי שיש לו וולסטוס, אז לא כדאי לכם לשחק בזה הרבה. שהערבים המציאו את זה. טוב, בנוקארט אני רואה שרשום בכתב. לא מאמין בסרטון הקודם. נכון, ובאמת, אנחנו אומרים לכם, זה נראה לי עוד פעם. לי נשאר עוד אחד. פורטנייט זה המשחק הכי מזעזע. ואני אומרת לכם, אבל בנות, יחס. גיא, עוד שפריץ אחד ואי אפשר כבר יותר. אבל לא, שמתי רק פעם אחת. זה הפעם השנייה שלך? לא. זה רק פעם השנייה שלי. יאללה, אוקיי, תראו. יש עוד 2 שפריצים. טוב, אני אשים את השפריץ השני. לא תעזבי מה? זהו. יאללה, בואו נתחיל. זה לא טוב. אבל שמות מלא מים ואתם נהיות רטובות. חולצה. השפריץ האחרון שלי, רואים חבר'ה? שלי די זה לא אחרון. ואחרי שנשים המסריק נוכל לעשות 2 פעמים ביד וזהו. זה כיף, יאחה. טוב, גיא, אחרי זה אנחנו עוברים לתמונות. לא, כשנסיים עם לסרק אותה. כן, ואחרי זה אנחנו עושים קוקו, אני אעשה בפליץ ואני אעשה קומיה. יאללה, אני תצטט את הידיים. וזה את הספריץ האחרון שלי. זהו, עשיתי ספריץ האחרון, ממש לא נשטוף את זה. ובוא נוקח את זה לשיער. גיא, רוצה שנעלה ליוטיוב בזום לבן? אוקיי, יאללה, בואו. תעקבו. כדאי לכם מאוד מי שעוקב, אנחנו נביא לו הפתעה לפגוש אותו. נכון. ותראו לנו שאתם עוקבים דבר ראשון. את יודעת שאמא וסבתא עוקבות אחרינו? סבתא אורית. אז כדאי לכם לעקוב, מי שאנחנו נראה אותו ויעקוב, ניתן להם הפתעה. אנחנו נבוא כל פעם שנעשה החוצה הפתעה כזאת, וכל מי שיראה אותנו. לא, הוא חבל שלא יהיה לו מה שזה עושה לי ככה. כן, אתם לא רואים לי כזה, ככה. ככה. איזה מגניב, זה היה כזה ככה ואז ככה. זה מגניב בטירוף. אוקיי, עכשיו, נראה לי שסוף סיימנו להסתרק את עצמנו, שאנחנו נעשה קוקו, בואו תראו. למה קוקו? קודם מדברים. לא, קודם פשוט קוקו. יאללה, בואו נתחיל בקוקו. הנה, נקחים גומיה עכשיו ועושים קוקו. עם הקליפס. אני אעשה עם קליפס, אני אעשה עם גומיה. גומיה זה יותר קל. נכון. מה זה קליפ? זה קשה לעשות עם קליפ. לא, זה דווקא קל. אבל גומיה יותר קל. נכון. דקה חבר'ה, חכו, נראה לי שזה רצה. טוב, ככה יצא. יפה גיא? הוא מושלם, חכו. אחרי זה נטפף, אז זה של בוס. כן. טוב, תראו, חבר'ה. תראו, איזה מהמם. גם את המסקוקו. תראו. הפוך. הוא פרס, בצבע הזה, איזה כאב, בצבע שיחפיר.
40. בואו תראו. אופי. אני לא יכולה לשים אודם, כי אנחנו לא מעדיפים מפילי פה, מה אנחנו עם זה בסרטון הקודם. אבל אנחנו יכולות. הוא לא יצא לי טוב. יאללה. אוי חברים, יו, עכשיו יצא לי באמת טוב, סוף סוף. אתמול יצא לי פחות טוב. גיה, מה תעשו כרגע? אוי, סליחה, רק אני אסדר לי כאן. תראו, אני רק אסדר לי כזה כאן. תראו, מה דעתכם? תרשימו לו בתקוות, תראו לך, באמת עקבו. תעקבו, כדאי לכם באמת. מאוד כדאי לכם, ויש לנו רק 10 עוקבים, בעצם אמא שלי יש לי 17, אני לא יודעת אם יותר כבר. אבל בזה אתם עקבים הכי הרבה. יש לי הרבה ערוצים, וזה נויה המלכה, אושר קוקן, גיא ומאיה, ואיבה מר, מאיה ואיבה מר, וליה. יו, כן, יוצא יפה. מי שלא יודע איך הם קוראים לנו? גיא ומאיה. כן, לי קוראים גיא ולה קוראים מאיה. ונויה. ונויה היה אחותנו הכי קטנה. ובא לי אותה עכשיו, עשית לך רשת ונוי. יאללה, בואו נתחיל בלהתאפר. דקה. מתאפרות. גם אני עשיתי את שלי וראיתם. עכשיו אנחנו מתאפרות. זה הטיפור שלנו. בואו נשים בסוף, קודם כל להתאפר. לא שלה, אתה נכון. בואו, אנחנו נשים את זה ופשוט תראו את זה. תראו איזה גדול זה. תראו, יש לנו גם לידיים. בסוף נשים. בואו נפתח את זה. אנחנו נתחיל בדברים. אני אתחיל באודם. אני אתחיל בסומק. בואו נתחיל בסומק. תראו דקה, שים לכם אולי זה כאן. די, שידעת אחרי זה מתחילים את זה, כן? לא קרה את זה כלום, תראו, לא קרה את זה. אני עכשיו אבחור במה לעשות, יש שם את הדבר הזה ששמים שחקים קוראים לזה. בואו נתחיל. אני אשים לי בשפתיים איזה, כאילו לא בשפתיים, הבנתם. יאללה, כמה דחייה אני אשים איזה תראו שזה נראה. אני לא אשים תראו מדי, יש לי גם פה בבית, אבל כי אני יכולה להביא אותו ביום אולי שישי ואני אראה לכם איך אני אעשה קידוש. אוקיי, יאללה. יש כאן איזה, תראו. תראו איזה מה זה. יואו, זה הדבר הכי קטן בעולם. זה נראה גדול, אבל זה קטן. תראו איזה פיץ זה. אוקיי. טוב, אני שמה. איך אני אשים לי בלחייה שלי לא יודעת? זה לא לסומק. זה מה זה? זה סתם, זה לא סומק. אבל צריכה לשים את הסומק, זה לא סומק. יואו, די, אולי נשים את העיניים וצגנו. אולי זה לסומק. מה לסומק? זה מה שיש לי ביד. אני צריכה את זה אז. דקה. טוב, אז אולי ניקח משהו אחר. אני אקח כבר משהו אחר. מה זה שמתאים את בשפתיים? טוב, אני לא כזה לעשות דברים קיים, אז אני אקח אולי מאלה. אולי אני אקח כזה. לא, זה יותר דקם. אני אקח את זה. מה שיש להם היה ביד. טוב, אני אקח את זה בעצם, זה כאן דבר. שפתיים לא. יואו, זה כיף להראות שאנחנו מתאפרות, זה ממש כיף. אם תדעו מתישהו. טוב, אני שמה. תראו שהם גם כזה פה. תראו איזה מיני זה. דקה נחזיר את השם שלי. מתי מעטתי אתכם? טוב, גיא, סיימתי, קחי את זה. מה? קחי את זה, סיימתי. אוקיי, חכי. שימו רק קודם בסומק. שמתי יודעים ושמתי בספר. מה, אבל נעליים אחרי זה. אני יכולה לשלק. עכשיו אנחנו רוצים לצאת, כבר לא מצליחה לצאת את נויה. לא, אבא. גיא, אנחנו עוד מעט צריכים אנחנו לא נספיק לעשות. את רוצה שאני אעשה לך מה? אוי, יש איזה ריח. פשוט, יודעת. מה? יש איזה ריח חוי. ריח הזה, אוי.
יש כאן ריח ממש כאה אם הייתם שומעים. לא רואים אותי? לא רואים אותך. בואו תראו, שמתי ואני אשימו לך. אתם לא יכולות לעשות סרטון כזה ארוך, אתם צריכות כאילו לקצר, אתם יודעות. כן, אנחנו שמים לק וזהו. נכון גאל? לא, זה תמניח. מאיה, ועכשיו צריכה להיזהר, שלא לגעת בכלום. אם זה נוגע בבגדים, זה לא יורד בכביסה. כל זה הלך לא, צריך שזה ירד עוד לבית ספר. יאללה, בואו נמשיך. יום שישי אסור לך לבית ספר. אז נגיד להם שפשוט זה לא ירד לי מהחופש. ושרון אותי כעסה. יאללה, בואו, עכשיו נשים, אולי מזה אני אקח. להראות את זה, מה יהיה? עכשיו אני לוקחת מכזה של